ממש. טוב, בוא נצרף אלינו את אלוף במילואים עמוס ידלין, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום לך, אדוני. בוקר טוב. טוב, אז בהתחלה ניסו למזער את מה שהאיראנים או גורמים שונים ועלומים ניסו לעשות, אבל לפחות לפי מה שאנחנו מבשרים הבוקר בפי גורמי מודיעין שונים שמדברים עם הפייננשל טיימס, מדובר כאן במשהו די רציני. תראי, אני לא חושב שניסו למזער, ואני לא חושב שמה שהיה אמור לקרות, הוא היה איזשהו פיגוע אסטרטגי יוצא דופן. אבל זה בהחלט הייתה תקיפת סייבר מיוחדת ברמה גבוהה, שעוד לא ראינו כמוה. זה לא שיבוש האתרים שחווינו לפני שבוע או 10 ימים, זה יכולת לצאת מתוך ממד הקיברנטי אל הממד הפיזי, ולנסות לפגוע בבקרים של מערכות פיזיות, מערכות חשמל, מערכות מים. זה להגיד, ושוב פעם, להרגיע, מדינת ישראל שיש לה מערכת הגנה מאוד טובה על התשתיות, שיבשה אותה, ולכן לא צריך יותר מדי להיכנס ללחץ, וכמו שאמר אותו פרופסור שיושב אצלכם באולפן, חלור יש לו ריח, ברגע שהתושבים היו מריחים שיש משהו לא בסדר במים, בהנחה שההגנה לא הייתה ניתנת, הנזק לא היה גבוה במיוחד. אגב, מאוד מעניין, התקיפה הייתה ביישובים של המיעוט הערבי, באותו יישוב שבא ממנו חבר הכנסת טיבי שראיינתם לפני מספר דקות. כן. טוב, תשמע, עכשיו הניסיון היה לפגוע בתשתיות מים, אבל אנחנו יודעים שיש המון תשתיות שמחוברות לרשת, ושאפשר לפגוע בהם רמזורים לצורך העניין, או תשתיות חשמל, או גז. עד כמה אנחנו ערוכים לניסיונות תקיפה מהסוג הזה? תראה, אז קודם כל, על פי מקורות זרים, הייתה תגובה ישראלית בנמל איראני, תגובה מתונה יחסית, עוד פעם, לא כזאת ששיתקה את הנמל חודשים, או גרמה נזקה, שבעצם הייתה צריכה להגיד לאיראנים, חברים, לא משחקים בתשתיות אזרחיות, סייבר זה בהחלט מרכיב עוצמה מלחמתי במאה ה-21, כמו מרכיב העוצמה האווירית, או הימית, או הקרקעית, אבל יש חוקי וכללי לחימה, לא פוגעים בתשתיות אזרחיות. ולכן ישראל כנראה, על פי המקורות הזרים, אותתה את האיתות הזה באיראן. השאלה שלך היא לגבי הגנה. אז כמו שאמרתי, אנחנו לא נפרט פה, אבל למדינת ישראל יש מנגנון מאוד מאוד יעיל, שעובד כבר שנים ארוכות, כי אנחנו מכירים את ככל שהמדינה מתקדמת יותר, היא יותר פגיעה, והמערכות הפגיעות ביותר הן מערכות החשמל, המערכות הפיננסיות, מערכות התחבורה שהזכרת, ומדינת ישראל נתקפת כל הזמן, בדרך כלל על ידי האקרים שהיכולות שלהם הן לא גבוהות. צריך לזכור, כדי לתקוף מערכת תחבורתית, או מערכת פיננסית, או מערכת חשמל, זה לא יכול לעשות האקר מאיזה בייסמנט, מאיזה מטף, באיזה מקום. לזה צריך יכולת מעצמתית. אתה צריך לאסוף הרבה מאוד מודיעין, אתה צריך להכיר את המערכת שאתה הולך לתקוף, אתה צריך להיות מסוגל לחדור אליה דרך מערכות ההגנה, שהן בדרך כלל כל האנטיווירוסים שיש בעולם, שהושקעו בהם מיליארדים, פלוס הפרדה שנקראת ארגן, שאתה לא מחובר לאינטרנט, ואחרי שאתה חודר, אתה צריך להיות מסוגל גם לפגוע בבקרים, וגם להטעות את לוח הבקרה, כי כל בקר כזה מפוקח, וברגע שאתה רואה משהו שהוא חריג, מי שיושב ושולט בבקרה, יודע מיד להפסיק את המערכת. ולכן זה מבצע מאוד קשה, מאוד קשה, ולא תמיד גם מצליח, כמו שהאיראנים. אלוף במילואים עמוס ידלין, תודה רבה שהארת את עינינו הבוקר הזה, תודה רבה לך.